חנה, בת 55 מראש העין, שואלת: בשנים האחרונות אני סובלת מנפיחות בכפות הרגליים ומעט באזור הקרסול. אני שומרת על רמת כולסטרול תקינה וכן על לחץ דם תקין. אשמח לדעת האם ישנו טיפול ומה גורם לתופעה. ובכן חנה, הנפיחות הזאת שאת מתארת, אנחנו קוראים לה בשם בצקת. ואין לזה שום קשר לבצק, אבל על כך עוד שנייה. אתם זוכרים שרוב רובו של גופנו הוא בעצם מים. 70 אחוז מהגוף זה מים. המים האלה נמצאים גם בדם וגם בתוך התאים ובין התאים. וכדי שהמים האלה יישארו כל אחד במדור אליו הוא מיועד, יש לגוף מערכת מאוד מתוחכמת לווסת את משק המים ואת משק המלכים בגוף. הלב שמזרים דם לכל אזור ואזור בגוף עושה את זה בצורה פשוטה. מלמעלה למטה זה קל, נכון? יש כוח המשיכה, אבל איך זה עולה מלמטה למעלה? ובכן, כאן חשוב מאוד עניין הגיל. כדי שדם יחזור מלמטה למעלה, יש בעצם בתוך הוורידים, יש מעין שסתומים שמונים מהדם ליפול למטה. והעיסוי של השרירים מאיץ את החזרה של הדם למעלה. אם בורח נוזל לתוך הרקמות, יש לנו מערכת נוספת שנקראת מערכת הלימפה. והיא אוספת את כל הנוזל הזה ומחזירה אותו בצינורות יהודיים בחזרה אל הלב. אם כך, מה קורה בעצם לחנה ומה קורה בגיל המבוגר ומה זו בעצם בצקת? היא אותה הצטברות של נוזל מחוץ לכלי הדם. ההצטברות הזאת יכולה להיות נקודתית, היא יכולה להיות במקומות מסוימים בגוף, לדוגמה, בקרסוליים. וההסבר נורא נורא פשוט, נכון? כוח המשיכה. ולכן אנשים שיש להם בצקת רק בקרסוליים, ישימו לב בוודאי שכשהם קמים בבוקר, אחרי שהם ישנו בשכיבה כל הלילה, אין להם בצקת, והבצקת מתגברת בסוף היום. בצקת יכולה להיות גם באיברים ספציפיים, במקומות ספציפיים. לדוגמה, אנשים שיש להם אי ספיקת לב, לעתים יש להם בצקת ריאות, הצטברות של מים בריאה. בצקת יכולה להיות גם לאורך כל הגוף, בכל המקומות. למשל, אנשים שהחלבון שלהם נמוך, והחלבון הוא זה ששומר את הנוזל בתוך כלי הדם, אם בגלל שהם מפרישים חלבון בשתן שזה לא תקין, או אם בגלל שהכבד לא מייצר מספיק חלבון, או בגלל תת-תזונה, אותם אנשים סובלים מבצקת מפושטת בכל הגוף. בצקת, אם ככה, היא... תלונה שכיחה שדורשת בירור רפואי. לעתים ביקור פשוט אצל רופא המשפחה, אנמנזה פשוטה כמו שעשינו עכשיו, פותר את הבעיה. לפעמים צריך בדיקות נוספות, והבדיקות ינסו לאתר איפה הבעיה, מה הבעיה. בהתאם לזה גם חנה הטיפול, לדוגמה. אם הבעיה היא רק כמו שדיברנו עליה בסוף היום, ניתן להרים רגליים בסוף היום או להיעזר בגרביים. אם הבעיה היא מחלה סיסטמית, הטיפול יהיה במחלה. אם הבעיה, הפרעה בניקוז הלימפתי, יש גרביים אלסטיות מיוחדות גם ליד שרוולים, לדוגמה בנשים לאחר כריתת שד וניתוח בבית השחי שבו מוצאים בלוטות לימפה וכן הלאה, שגורמים ללחץ חיצוני יותר גדול ולכן להקטנה של הבצקת. המצב שאת מתארת, חנה, אם כן, נשמע כמצב תקין, לא קשור לכולסטרול ולא קשור ליחס אדם, טיפה קשור לגיל. ואני בטוח שאת עובדת קשה. לפרטים נוספים, ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies. .com.